טוב, סעת לשמיה? אנחנו בגמרא בדף רב ענות בית. למטה. תורה האחרונה, נעל אתר. דבר ענות בית, נעל אתר מלא דברים שאין להם שיעור. הפעה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ודנות תורה. נעל אתר. אנחנו אומרים את המשנה הזאת בתפילה כל בוקר. אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה והביקורים והרעיון וגמילות חסדים ותלמוד תורה. אז בפשטות, פשט דברי המשנה, אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה זה מה שהתורה מצווה אותנו. שכשאדם קוצר את השדה שלו, אז לא תכלה פאה צדיך בקוצריך, אל תקצור את השדה לגמרי, אלא יש חלק בשדה, בקצוות של השדה, אתה צריך להשאיר אותו. עכשיו, מה יהיה דן, מי שיש לו למשל מטע של זיתים, או כרם, או כרם זה עוד עניין, אבל יש לו מטע של אפרסקים, כמו שלגילי, יש לו מטע של אפרסקים. צריך להשאיר פאה או שלא צריך להשאיר פאה? מה אתם אומרים? למה לא? למה? אז זה לא שדה? מה זה, זה אדמה עם פלסטיק? זה לא שדה? לא, כשהוא עושה, הוא יקצור את השדה, יגמור לקצור את השדה. יש עיר חלק מהשדה בשביל העניים. מה אתם אומרים? אליהו, מה אתה אומר? מי שיש לו מטע של אפרסקים, מטע של זיתים. צריך להשאיר פאה, עכשיו אנחנו מדברים, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה. פשט, מה שהתורה מתכוונת, אלו דברים שאין להם שיעור, זה אדם שיש לו שדה, כשאתה קוצר את השדה, אז אתה צריך להשאיר חלק מהקציר לעניים. אל תקצור את הכל, לא תכלה פאה צדיך בקוצריך, אל תגמור הכל, תשאיר חלק ותיתן אותם לעניים. השאלה היא, זה גם באפרסקים, גם בתפוחים, או שזה, כמו שאתם אומרים, רק בתבואה. מה אתם אומרים? מעשה שלי, יש בתבואה? מתי? הכל. הכל חייבים במעשה. המשנה הראשונה של מסכת מעשרות, כלל אמור במעשרות, כלשהו אוכל ונשמר וגידולו מן הארץ, חייב במעשרות. זה הכלל שאמרו במעשרות. אז השאלה היא אם זיתים יהיה חייב, אפרסקים יהיה חייב, או לא. יש גם בערבים, וזה מעשה. אבל אני זוכר, זה גם עושה תעניין, כי... אמין. למה שיהיה פתור? מה אתה אומר, רפאל? למה שיהיה פתור? למה שיהיה פתור? מישהו חולק עליו? פתור, על איזה פתור, על איזה פתור. מה אתה אומר? תכיר? אמרתי לגיל, אני חולק עליו. שאה? גיל אמר שלא, אני חולק עליו. גילי, הוא נגוע בדבר, יש לה פרסקים. אולי שדך, ושדך זה היה... אני אומר, אל תחלה, ואל צדך, וקוצריך, אל תקצור לגמרי את כל הפירות, אל תקטוף לגמרי. יעשו לי דעת. אתה יכול להגיד לעניים, תשמעו, אני כותב, נגיד עץ אחד מכל העצים תשאיר, ותגיד לעניים, אני בעל הבית, אני כותף. אל תכתפו לבד. מה אתה עושה בשנת השמיטה? גם כן צריך להפקיר. עכשיו אתה סוסוף או בגלל? מה? עכשיו אתה לא משקיע. אז גם מה שמגיע שלו, אין מה לסדר. פה אתה משקיע, אבל אתה משקיע. אז תגיד להם, אז תשמור, תגיד להם, אני רוצה לשמור. אז אני יודע שזו שאלה מטעה. כי באמת, כשלומדים את ה... קוראים את הפסוק, אז זה נתפס לנו בציורים עוד מהגן, שזה רק תבואה. ובאמת, הכל חייבים בפאה. זה משנה מפורשת במסכת פאה, שגם אילנות חייבים בפאה.
גילי, אין מה לעשות, צריך להשאיר אפרסקים. אין מה לעשות. על מזמנו זה לא מעשר. אבל נכון. כאילו יש על הענבים זה בפירוש. כי על הענבים, זה מה שהתורה אמרה מפורש, ברד כרמך לא תעולל. אז אדם צריך להשאיר, זה התורה אמרה מפורש, נכון. נכון. אבל באמת זה צריך לדעת, שלא יבלבלו אתכם. היום זה לא מעשי. למה? כי היום גם אם אני אשאיר, העניים לא יבואו. גם בזמן המשנה, אם אדם יודע שהוא נמצא במקום כזה שהעניים לא יבואו, אז הוא לא חייב. אז הוא יכול לקצור את הכל ותן את זה לעניים. לא, אז תקטוף הכל, חלק תשאיר לעניים. אוקיי, מה זה נקטוף? החלק, החלק. אה, אם יהיה מקומיים. כן. החלק שמגיע לעניים, תיתן לעניים. כן. רק שלא יעשה, כמו שסיפרתי לכם פעם, שהיה איזה עני אחד, היה ממש דלפון, והגיע העת שהוא צריך לחתן את הבת שלו, הכנסת כלה, ואין לו, אין לו כסף. אז הוא ישב וכתב מכתב, לכבוד הקדוש ברוך הוא, אתה הכל יכול, לא נעלה ממך דבר, ואני צריך, ולרש אין קול. כתב המלצה חמה לעצמו, לכבוד הקדוש ברוך הוא, ואין כתובת. אז הוא שם בול, כתב לכבוד הקדוש, לכבוד אלוקים, הכניס את זה לתיבת הדואר, ופתחו את זה בדואר המרכזי, וראו ממש מכתב קורע לב, לכבוד אלוקים, הקדוש ברוך הוא, ממש המצב הבית קשה מאוד, אין לי וזה. על החתום כתוב שם את הכתובת, אז שם האנשים בדואר אמרו, טוב בוא נעשה לו מגבית. ועשו לו מגבית, ולמטה הוא כתב שהוא צריך, נאמר, 10,000 שקל. אז הם אספו כמה שאספו, הגיעו לישר 4,500 שקל. שמו במעטפה ושלחו לו. הוא פותח את המעטפה, רואה 4,500 שקל, ממש, תודה לקדוש ברוך הוא, ישר וכתב מכתב. תודה לך, ריבונו של עולם, על הכל ששלחת לי והכל. למטה הוא כותב לו, פעם הבאה, אל תשלח את זה דרך הדואר, אלא הם לקחו לי 4,500. טוב. אז בוא נראה, עובר את המשנה, תנה נתן. אלו דברים שאין להם שיעור. הפאה והביקורים. אז הפאה זה מה שאמרנו עכשיו, שמדין תורה, כשהתורה אמרה שאדם צריך להשאיר חלק מהשדה, אז התורה לא נתנה שיעור. זאת אומרת, מדין תורה, גם אם אדם ישאיר חיטה אחת ולא קצר, לא קצר אותה, זה בסדר, זה מספיק. מדין תורה. באו חכמים ונתנו שיעור. חכמים אמרו שאדם צריך לשייר בשדה 1/60. חלק את השדה ל-60, חלק הזה תשאיר לעניים. איך, נכון, לא... 1/60. כמובן, באורץ, זה מדרבנן, זה לא מהתורה. מהתורה אין שיעור, זה פאה. והביקורים, הדבר השני זה ביקורים. מה שהתורה אמרה, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, אז גם כן, מדין תורה, בן אדם יביא רימון אחד, או יביא תמר אחד, זה מספיק. רק באו חכמים ונתנו שיעור, זה לא יפה שבן אדם יביא סלסלה של ביקורים, ויש שם תמר אחד, רימון אחד, זית אחד, ענב אחד, זה מה שאתה מביא לכהן, אתה כבר עושה דרך כזאת לירושלים. יביא, בסדר, נגיד שכל רימון או ענב בגודל של אבטיח או דלעת, תבוא מצפת עד ירושלים בשביל אבטיח אחד, וזה לצחוק. אז החכמים אמרו 1/60, גם כן, גם הביקורים, שייתן 1/60. והראיון, ראיון, אני מראה לכמן תסביר, זה הראייה, אז אנחנו יודעים שזה ראייה. ראייה, אני מראה לכמן מסבירה, יש, זה כולל שני דברים, זה כולל עולה, הקורבנות שהוא צריך להביא, וזה כולל גם את המצווה שיש לו לבוא ולהיראות לפני הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש מצווה לבוא ולהיראות לפני השם, זה מצווה. והמצווה השנייה, כשאתה בא ונראה לפני השם, ואתה מביא קורבן, זה גם כן מצווה, זה שני דברים. גם כן הרעיון, אין לו שיעור. מה הכוונה היא אין לו שיעור? הגמרא בכוונה תסביר מה הכוונה היא אין לו שיעור. אם אין שיעור במצווה, כמה פעמים אני צריך להיראות, או אין שיעור במספר הקורבנות שאני צריך להביא. אבל לא כתוב שיעור, כתוב איש כמתנת ידו.
נכון? בשביל זה אנחנו אומרים שאין לו דברים, שאין להם שיעור. כי כל אחד יש כמעט אלה גדול. כל אחד משהו אחר. אבל אולי זה להשאיר לפי ראשון ולפי... אז תכף, אז אני אמרתי שהרעיון כולל שני דברים. אתם שמים לב כבר שהמשנה היא מנסחת את זה לא ראייה, אלא רעיון. רעיון זה לשון כולל, זה לשון גם לבוא ולהיראות. עצם זה שאני צריך לבוא ולהיראות בבית המקדש. זה שבכל הוא אמר, שלוש פעמים בשנה ייראה כל זכרוך. תבוא ותיראה. סתם כמו שאנחנו אומרים היום, תבוא תחתים כרטיס ותלך. ויש דבר שני, לא יראו פני ריקם. אז אתה צריך להביא קורבן, ראייה. טוב, זה שני דברים, זה כולל שני דברים. הרעיון כולל שני דברים. וגמילות חסדים. ותלמוד תורה, גמילות חסדים. אז הירושלמי אומר שהגמילות חסדים שכאן כתוב, זה גמילות חסדים בגופו. בממונו, בממון, יש שיעור. כמו שהגמרא אומרת בכתובות, אתה מבזבז, אל תבזבז יותר מחומש. לא מבזבז מהממון שלו יותר מחומש. למה? הגמרא אומרת שמא בסופו של דבר הוא עלול לעני, להיות עני, וליפול לנטל על הציבור, ואז פתאום התחילו לו השאלות. איך? חכמים הבטיחו, אין אדם עני מן הצדקה, כל מיני. לכן המבזבז, אל תבזבז יותר מחומש. לא יבזבז יותר מ-20%. אני זוכר שאמר לי פעם חבר, כשהיינו בישיבה, אז ביום הפורים, אז הבחורים הולכים ואוספים בשביל החתנים של הישיבה. יש גוף קיים, תת, זה נקרא תומכי תורה, שכל חתן שמתחתן מקבל איזה סכום של כסף, של חליפה, בשביל כובע, מקבל, כל, תלוי לפי הכמות שאוספים. העיקר הזמן שאוספים זה שבוע לפני פורים ויום הפורים. זה הזמן שהבחורי ישיבות מסתובבים והולכים ואוספים. אז אמר לי בחבר, ביום פורים, הם הולכים לפי כתובות, יש להם כתובות מסודרות. אמר לי, נכנסנו לרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה. הוא גם כן כתוב להם שם בזה. אני זוכר שהייתי בחור, אז הלכנו לרב עובדיה, זכר צדיק לברכה. הלכנו אליו, השמה שלו ביום פורים. קיבלנו ברכה, קיבלנו גם כן כמה צ'חות. עכשיו הרב לא מתעסק עם הכסף, השמה שלו, צבי, חקק, היה שם עם ערמה כזאת, אולי יותר, של שטרות של 50 שקל שהרב נתן לו, כל מי שבא תיתן לו שטר של 50 שקל. כל מי שבא, אבל עם קבלה, לא סתם, מי שבא, אבל איזה גוף של תת שיבוא, או איזה מישהו שבא, אבל עם פנקס קבלות, תן לו 50 שקל. אז באנו, הראינו לו את זה, נתן לנו 50 שקל, ועברנו שם ככה, כבינה ברון, הרב יושב, זכינו. אז ביום הפורים, אז חבר שלי סיפר לי, הם הלכו גם לרב יעקב יוסף. אני אומר, באנו, נכנסנו, שרנו, אז הרב יעקב יוסף, תראו מה זה, אני זוכר, הרב יעקב יוסף אמר להם, אני מוכן לקבל אתכם, אמר להם, בואו, תשתו, תאכלו, אמר, אבל מהממון, כאילו, תרומה, אומר, נתתי כבר, חומש נתתי, יותר מחומש אני לא נותן. ככה אני זוכר, אמר להם, חומש, המבזבז, אני מבזבז יותר מחומש. אז זהו, אז בפשטות מותר, אבל אתה רואה שהרב אמר להם, חומש נתתי, זהו, אני לא נותן יותר מחומש. טוב, על כל פנים, אז מה שכתוב כאן אלו דברים שאין להם שיעור, אז אין להם שיעור, זה גמילות חסדים. גמילות חסדים בגופו, אבל בממונו, בממון, יש לזה שיעור, יש לזה תקרה מסוימת. שהחכמים אמרו, אל תיתן יותר, כי אם תיתן יותר, אתה עלול. גמילות חסדים ותלמוד תורה. תלמוד תורה גם כן, זה דברים שאין להם שיעור. הגמרא אומרת, כל אחד זה לפי מה שהוא, זה לפי היכולת שלו. על אדם שפנוי, אז הוא חייב. כולם חייבים בתלמוד תורה. השאלה היא כמה תלמוד תורה, זה כל אחד לפי האפשרויות שלו. בברייתא, יש ברייתא על מסכת פאה, בתוספתא, ושמה, מעניין שהאשכנזים אומרים את זה, כדומני. להם יש, אלו דברים שאין להם שיעור. יש פה סידור של אשכנזים, במקרה. לא יודע מה, סידור של אשכנזים בברכיה, אבל... יש להם תוספת. לא, וגם בסדר. אתה יכול לבדוק את זה? גם בסדר יש שיעור. יכול להיות. יש לא רואה לדעות כאילו, אז סידור של אשכנזים. כן, בהתחלה. קבלות, לא, סליחה. איך הם קוראים לזה? אחרי הברכות.
קורבנות. קורבנות? זה קצת לפני הקורבנות. יש לך? הילדה אשכנז. או, תראה. אלו דברים שהאדם אוכל כבודיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא, ואלו הן כיבוד אביהם וגמילות חסדים, והשכמת בית המדרש, שחרית וערבית, והכנסת אורחים, וביקור חולים, והכנסת כלה, ולוויית המת, ועיון תפילה. זה דבר, אצלנו אנחנו לא אומרים את זה, אנחנו לא יודעים שאין להם שיעור, אחרי כל מותיהם כיבוד אביהם, וחסדים, וביקור חולים, והכנסת אורחים, והשכמת בית הכנסת, והוועד של המדען לחברו, ולשלבת לנו תורה כנגד כולם, אין מוסיפים. למה נזכרתי בזה? אולי סיפרתי לכם את זה. היה רב חיים קרייזוויט, היה בבית דין באנטוורפן, בבלגיה, גאון עולם. והיה הפלא ופלא כשאומרים, הוא היה יושב... זכר צדיקים בברכה היה יושב, היה מגיע לפה לארץ ישראל, נכנס לרב עובדיה, הם היו יושבים שניהם, שככה שמעתי מהרב יעקב יוסף, הם היו יושבים שניהם ככה, בלי גמרות, אחד יושב אחד ליד השני, והרב, רב קרייזוויט, אומר לרב, הוא מתחיל לצטט לרב עובדיה איזה גמרה, כאילו גמרה ביבמות, צטט לו חצי עמוד בעל פה, רש"י בתוספות שמה, מצטט לו גמרה אחרת ממקום אחר, הכל בעל פה, ותבין לבד את הקושייה, והרב עובדיה עונה לו ממקום אחר מאיזה רמב״ם, והרב יעקב יוסף אמר, שלוש שעות הם יושבים ככה מדברים, בלי שום ספר, אין להם הכל, הכל ככה בעל פה, הכל רץ לו. רב קרייזוויט היה יודע את כל הש"ס מילה מילה בעל פה, ככה שגור לו על הלשון. אומרים, אני לא יודע אם זה בבדיחות או לא, שפעם הרב שך ראה אותו בחתונה, אז... כשהגיע התור שלו, של רב קרייזוויט, לברך, אז הוא ביקש את הברכות. שיברכו את הברכה על החופה. אז הרב שך שאל אותו, הרי אתה יודע את כל הש"ס בעל פה, והברכות מופיעות בגמרא במסכת כתובות. נו, אז אתה, בשביל מה אתה צריך ברכות? אתה עכשיו עושה את הלחיצה אחת קטנה במוח, ותקרא מהגמרא בכתובות. הוא אמר לו, כן, אבל אני לא יודע איפה לעצור. אני אסיים את המסכת עד הדרן הלך. בסידור זה מופיע עם הנקודתיים, אז אני יודע, שמה גאון עולם. בקיצור, הוא, עליו השלום, הוא חלה, והוא בא לסטייפלר. הוא שאל אותו הרב מה עושים. אז הוא נפטר לפני 15 שנה, עליו השלום, הרב קרייזוויט. והוא חלה עוד בזמן שסטייפלר היה חי. סטייפלר נפטר לפני 30 שנה. אז הוא בא לסטייפלר. הרב, מה עושים? חלה במחלה. אז הסטייפלר אמר לו, תראה, אם אתה מוכן לקבל על עצמך הכנסת כלה, תתעסק במצוות הכנסת כלה, אני מבטיח לך שבעזרת השם הכל יהיה בסדר. וככה היה, הוא קיבל על עצמו מצוות הכנסת כלה, הוא היה מגיע, היו באים אליו, כשהוא היה שם באנטוורפן, היו באים אליו גבירים גדולים לבוררות, או לאנשים שנותנים לו סכומים לצדקה, או דברים כאלה, הוא היה שומר את זה, הוא היה מגיע פה לסטייפלר לארץ ישראל, והיה מעביר לו סכומים כסף, סכומי כסף גדולים, הרב, קח, תחלק את זה להכנסת כלה. זה ידוע. אז הוא שאל את הסטייפלר, טוב, זה שאני אעשה ככה, אני מסכים, אני אעשה, אבל תגיד לי מאיפה לקחת את זה? מאיפה הוצאת שמצוות הכנסת כלה זה יעזוב לי? אז הוא אמר לו, זה ברייתא מפורשת. כתוב, אלו דברים, אנחנו אומרים את זה בבוקר, ככה הם אומרים את זה בבוקר. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, כיבוד אביהם, גמילות חסדים. וביקור חולים, והכנסת כלה ולוויית המת. אז אמר לו, אתה רואה, מה מפריד בין ביקור חולים להלוויית המת? הכנסת כלה. אז הוא עכשיו חולה. אחרי החולי, השם ישמור, זה לוויית המת. מה מפריד ביניהם? הכנסת כלה, כך תתעסק בהכנסת כלה. ובאמת ככה היה, הוא האריך ימים אחרי שהוא התעסק במצווה הזאת, לא יודע כמה שנים שהיה בן אז, אבל כמה שנים ארוכות הוא חי אחרי זה. טוב, על כל פנים, מעשה שהיה ככה היה. כשאומרים, הסטייפלר למד את זה, אבל זה למד את זה מכאן, אבל
בעצם הדבר, סתם ככה, לדעת שכשהצדיק אומר משהו, ואתה עושה את זה באמונה תמימה, אז האמונה הזאת היא כבר יש לה כוח. אבל לא יודע מי זה אם זה, הרב זילברשטיין סיפר, או אחד מהמשמשים של רב חיים קניבסקי סיפר, בסוכות הזה היה היורצייט של הרבנית, אשתו של רב חיים קניבסקי. והיו באות נשים לאשתו של, לרבנית קניבסקי, נשים בהיריון, וזה ידוע מהסטייפלר, אישה שהיא בהיריון והעובר הפוך, אז הסטייפלר אמר, צריך לבדוק אם אין ספר הפוך. אני סיפרתי את זה. הסטייפלר אמר, תבדוק אם אין ספר הפוך בספרייה בבית. אם יש ספר הפוך, תהפוך אותו והעובר יתהפך. ככה בדוק ומנוסה, ובאמת ככה היה, היו באים, באות נשים לאשתו של רב חיים קניבסקי, היו אומרות לה, הרבנית, העובר הפוך, עד היום, הבת שלה, הרבנית קולטטקי, היא ממשיכה את הדרך של אמא שלה בזה. באות אליה נשים עם העובר הפוך, אני יודע, גם במשפחה שהלכו אליה, גם העובר הפוך, הלכו אליה, לא יודע מה היא עושה להם. והעובר התהפך, הכל הסתדר. איך? בלי שום טיפול, בלי כלום. ככה זה לא יודע איך. ככה היה לרבנית קניבסקי, היה לה את הכוח הזה, לא יודע. על כל פנים, באה אליה פעם אישה אחת, ואומרת לה, הרבנית, העובר הפוך, מה אני עושה? אז היא אמרה לה, מה שהיא רגילה לומר, תבדקי אם אין ספר הפוך בבית. יש ספרים הפוכים בבית, תלכי תהפכי אותם. היא, הגברת ההיא לא שמעה. היא שמעה סירים הפוכים. הלכה לבית שלה, הוציאה את כל מערכת הסירים מהארון, בדקה שכולם ישרים, אחרי זה היא נזכרה, יש עוד מערכת סירים של פסח, עלתה לבוידים, ישרה את כל הסירים. אחרי כמה ימים עשתה בדיקה, העובר התהפך, הכל בסדר. חזרה בחזרה, אולי אחרי העבודה בבית, חזרה בחזרה לרבנית, אמרה לה הרבנית, באמת עשיתי ככל אשר ציוויתני, הפכתי את הכל, ובאמת גם העובר התהפך, אבל עכשיו אני רוצה להבין מה הסגולה פה, איך זה עובד, מה הקשר בין הסיר לבין אז. היא אמרה לה, לא, לא סירים, ספרים, לא סירים. אמרה לו, וואי, אני אמרה, עשיתי סירים. היא סיפרה את זה לבעלה, רב חיים קניבסקי. אז רב חיים קניבסקי אמר לה, את רואה מה זה כוח של אמונה? מה הכוח של אמונה יכול לעבוד? היא תמימה, לא הבינה, אמרה, לא שאלה שאלות, אמרה, אמרת לי סירים, אני אלך להפוך את הסירים שלי. וזה מה שהביא לה את הברכה הזאת, האמונה הזאת יש לה כוח גדול. טוב, בוא נמשיך. אז אומרת המשנה, אלו דברים שאין להם שיעור, הפאה והביקורים והראיון לגמילות חסדים ותלמוד תורה. אבא רבי יוחנן, כסבורים אנו לומר, הראיון אין לו שיעור למעלה, אבל יש לו שיעור למטה. אז כסבורים אנו לומר, בהתחלה אנחנו הבנו, ככה חשבנו, שכשהמשנה אומרת שהראיון, הראיון הכוונה היא הראייה, אין לה שיעור, אז אין לה שיעור למעלה. אין לה שיעור, זאת אומרת, אין הגבלה בכמה תקנה את הכבש. תלך לקנות כבש, גם אם יגידו לך שזה יקר מאוד, אין הגבלה, תקנה בכמה שאתה רוצה, אין מקסימום. אבל יש לו שיעור למטה, יש שיעור מינימלי. כן, מה שלמדנו, ככה חשבנו לומר, כסבורים אנו לומר, עד שבא רבי יושעיה ברבי, ברבי הכוונה היא גדול הדור, עד שבא רבי יושעיה ברבי ולימד, הראיון אין לו שיעור לא למעלה ולא למטה. זאת אומרת, אין שיעור מינימום, אין שיעור מקסימום. כמה שתרצה תקנה את הכבש, גם אין שיעור למטה. תמצא את הכבש הכי רזה שיש, הכי זול שיש, מדין תורה זה מספיק. מה זה, תלה בן ימוע אפילו? כן, תקנה, אין בעיה. אבל, החכמים אומרים, הראייה מהכסף והחגיגה שתי כסף. זאת אומרת, מדי רבנן, באו רבנן ואמרו, הראייה מהכסף והחגיגה שתי כסף. זאת אומרת, יש שיעור, יש שיעור מינימלי, שאל תפחות מזה. אל תפחות מזה. מה זה? זה בית הלל. נכון. זה בית הלל. הוא הסביר את בית הלל, בגלל שככה ההלכה. אבל בית שמאי יגידו, הרי הראייה שתי כסף והחגיגה מה הכסף. אבל גם כן יש שיעור מינימלי. שואלת הגמרא עכשיו, מה היה הרעיון? רפאל, תקרא. מה היה הרעיון? מה הגמרא מתכוונת לשאול מה היה הרעיון? כמו שאמרנו מקודם. המשנה אומרת הרעיון, המשנה לא אמרה הראייה, המשנה אמרה הרעיון. מה היא קבלה לומר? שיש כאן שני דברים. גם מצוות ראייה, שאתה עולה ונראה בבית המקדש, וגם הקורבן עצמו שאתה מביא לבית המקדש. מה היה הרעיון?
רבי יוחנן אמר אריית פנים בעזרה, וריש לקיש אמר אריית פנים בקורבן. או, אז רבי יוחנן אמר אריית פנים בעזרה. אריית פנים בעזרה זאת אומרת שכשהמשנה אומרת אלו דברים שאין להם שיעור, אז היא אומרת להיון, היא מתכוונת לומר שאין שיעור כמה פעמים אתה צריך להיראות בעזרה. כרגע, כמה פעמים אתה, אני נמצא בירושלים, כל יום אני צריך לבוא? ואם כל יום אני בא, יש מספר מסוים שאני צריך לבוא, פעם ביום, פעמיים ביום. בא רבי יוחנן ואומר, ראיית פנים בעזרה, מה שאתה צריך לבוא ולהיראות בעזרה בבית המקדש, אין לזה שיעור. תבוא פעם אחת, מספיק. פעמיים, זה המיד הגמרא תביא. בפשטות, אם עכשיו הגמרא תסביר, אם יש הבדל, וכל פעם שאני בא אני צריך להביא קורבן או לא, זה הגמרא מיד תסביר. הערה טובה מה שאתה אומר. וריש לקיש אמר, ראיית פנים בקורבן. ראיית פנים בקורבן. מה הכוונה ראיית פנים בקורבן? כל פעם שאתה בא אתה צריך להביא קורבן. כל פעם, באת פעמיים, תביא שני כבשים, באת שלוש פעמים, תביא שלוש כבשים. מי שיהיה מה? אל תבוא. אל תבוא. תעשה לך עד כמה יצאת דן, יסדר לך כבשים. עכשיו, כמה פעמים? פעם אחת אני חייב, וואלה. עכשיו, השאלה היא, כל פעם שאני בא אני צריך להביא קורבן? אם באמת כל פעם שאני בא, זה, תשמע, זה הוצאה רצינית. אומרת את הגמרא, בעיקר הרגל... בעיקר הרגל, מה זה עיקר הרגל? ביום טוב ראשון, יום טוב ראשון של סוכות, או יום טוב ראשון של פסח, שאתה בירושלים. אם אתה מחליט לבוא להתפלל שם שלוש פעמים, תפילה בבית המקדש, ידידי, תכין טוב את הארנק שלך. כי ביום טוב ראשון, כל פעם שאתה בא, אתה צריך להביא קורבן. כי פליג... מאיפה יביא? מה? מאיפה יביא? מה מאיפה? אל תבוא. לא, יום טוב, כמה הוא יכול להביא? יכול ביום חול, יכול לקנות, ביום חול המועד, יכול לקנות. תביא איתך ביחד, מה? אתה... תבוא עם משאית. תסדר לך את זה. רכב הובלה לבעלי חיים. כי פליג... בשאר ימות הרגל, כל אחד דעתה... אז רגע, אז המחלוקת שלהם זה בשאר ימות הרגל. המחלוקת של רבי יוחנן וריש לקיש זה בחול המועד. אם בן אדם בא בחול המועד, בא כמה פעמים לעזרה. כל יום רוצה לבוא לראות איך מדליקים את המנורה, או לא יודע, אוהב לראות שם את הכהנים. מסתכל, עומד בשער המזרח, יעמוד בעזרת נשים. האם כל פעם שהוא צריך לבוא צריך להביא קורבן? זה המחלוקת של רבי יוחנן וריש לקיש. לדעת רבי יוחנן לא צריך, לדעת ריש לקיש צריך. עכשיו הגמרא אומרת עוד דבר. כל אחד דעתה והייתה... הלאה, ביי. כל אחד דעתה, מה זה כל אחד דעתה? דעתה והייתה כולם לא פליגת ומקבלים על מיני. כי פליגי דעתה ולא הייתה. רבי יוחנן סבר, ראיית פנים העזרה לכל אימן דעתי לא צריך להתויר. ויש לה כשאמר, יהיה פעמים הקורבן, בכל יום הדעתי צריך להתריע. או, יפה מאוד. זה ודאי שאם הוא בא והביא קורבן איתו, הוא בא, הביא איתו כל יום שהוא בא, בא פעמיים ביום, כל פעם שהוא בא מביא איתו כבש. אז ודאי גם רבי יוחנן אומר, זה טוב מה שהוא עושה, אין כאן מה להוסיף. זה לא כמו שבן אדם ישים חמש פתילים של ציצית. לא, אין בעיה, אם אתה מביא איתך כל פעם, אין בעיה, השאלה היא, האם כל פעם אני חייב להביא או לא? זה רבי יוחנן אומר שאתה לא צריך, וריש לקיש אומר שצריך. זה המחלוקת של רבי יוחנן וריש לקיש. אז זאת אומרת, בואו נסכם לבינתיים, רבי יוחנן וריש לקיש חולקים. אם אדם בא כמה פעמים בחול המועד, האם אדם צריך להביא כל פעם קורבן או לא? לדעת רבי יוחנן לא צריך, לדעת ריש לקיש צריך. טוב. הוא בא לשמחת בן שבע, מה, גם אתה יודע? כן, לא, שמחת בן שבע זה בלילה. בלילה זה לא זמן של קורבן. רק בלילה? ביום זבחכם יאכל, ביום ולא בלילה. ביום אתם זובחים ולא בלילה. שמחת בן שבע היום עושים בלילה, שלאור האבוקות, כל הלילה היו שמחים, על עלות השחר, בעלות השחר, היו הולכים ושואבים מים במעיין השילוח, ועולים ומנסחים את זה. על גבי המזבח, בזמן שהיו מקריבים את קורבן התמיד של שחר. זה ניסוך המים, פעם בשנה. טוב, הלאה, איתמר. שואלת הגמרא, איתיבר ריש לקיש לרבי יוחנן. איתיבר ריש לקיש לרבי יוחנן, לא יראו פניי ריקם. בוא, כתוב, ולא יראו פניי ריקם. אז מה הוא מבין?
שכל פעם שאתה בא, אתה צריך להביא קורבן, ולא יראו פניים מכאן. אמר לי בעיקר הרגל. הפסוק ולא יראו פניי ריקם, זה נאמר על יום טוב ראשון. עוד שאלה, איתי ו... רגע, הוא מביא את הקורבן, הולך הביתה, מה? מה? הוא מביא את הקורבן, הולך הביתה, אם הוא רוצה להישאר שם כל היום. הוא לא יכול ללכת מיד ירושלים, ללכת הביתה, בגלל שיש לו שם... לא, הוא רוצה להישאר בעזרה, במשך כל היום, ויכול לראות, ליהנות מבית המקדש. שישאר, מה? אין בעיה, כלומר, הוא לא יצטרך, לא יחייב להגיד לו, תשמע, היית פה, הוא לא יחייב לו, תגיד לו, תגיד לו, תגיד לו, תגיד לו, עומדים סופרים משתחווים רווחים, הוא לא יודע אם היה חסר שם במקום. זה לא נתפס בשכל, עומדים צפופים. משתחווים, אבל לא משתחווים כמו שאנחנו עושים בעלי משבח ככה. פשוט ידיים ורגליים, ככה. ועוד היה רווח בין אחד לשני, כדי שהוא לא ישמע את הווידוי של השני, כשהוא מתוודא. איך זה ייתכן? עומדים צפוף. מה זה צפוף? לשון צף. כשבן אדם צפופי, כמי שהיה בהוויה של הרב עובדיה, לא לדוחס, אתה מרגיש את הרגליים שלך באוויר ברוב שצפוף. זה מלשון צפוף, צף. וכשמשתחווים פתאום, הכל מתרחב. פלט לא. נראה את זה בקרוב, בעזרת השם. כל זה בעיר העתיקה. עוד מעט, כל הישמעאלים ילכו שם, יפנו אותם. לא, שואלים יכלו אותם כפות. טוב, הלאה, שואל את הגמרא עוד שאלה, איתי ו... איתי, ולא יראו פני ריקם, מזבחים אתה אומר. ולא יראו פני ריקם, מזבחים. כשהתורה אומרת, מה זה ולא יראו פני ריקם? אולי אני אביא לשם בקבוק קולה, מה אתם אומרים? אביא לשם בקבוק קולה ובחבילת בייגלה, יצאתי ידי חובה? לא. מי אמר? אולי אם אני אביא לשם, טוב, בקבוק קולה לא מקבלים אותו. זה קביל רק אצל ברוך. אבל אם אני אביא לשם לומר, עוף. שתי תורים או שני בני יונה, או שאני אראה שם מנחת נדבה. יש שם סולת עם שמן, מה, אין מנחות בבית המקדש? יש. אז מי אמר שכשהתורה אמרה ולא יראו פני ריקם, אני חייב דווקא לחתום הוראת קבע אצל דן ויביא לי כבש? למה? אולי ללך למכולת, תקנה סולת, וזה גם כן יתקבל ברצון. אומרת הגמרא, לא, ולא יראו פני ריקם, בזבחים, צריך להביא קורבן בהמה. לא, אל תביא לי עכשיו איזה עוף או משהו. מי אמר? שואלת הגמרא... אתה אומר, מזבחים או אין רגע לעופות ומנחות? בדין... בדין הוא... זה סברה. נאמרה חגיגה לידיעות ונאמרה עלייה לגבוה. מה חגיגה אמורה לידיעות? אחי... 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 בדין, נאמרה חגיגה לידיעות ונאמרה ראייה לגבוה. מה חגיגה אמורה לידיעות וראוי לו? אף ראייה אמורה לגבוה וראוי לו. וכן בדין? וכן בדין שלא יהיה חכם מלא ושולחן דרכה ריקה. או, עד כאן. אז הברייתא אומרת שני דברים אנחנו צריכים להסביר. קודם כל, מי אמר שכשהתורה אמרה ולא יראו פניי ריקם, זה בבהמה. אז אומרת הגמרא, זה ממה שהתורה הצליחה אותך להביא גם כן קורבן חגיגה. וחגיגה... על כורחנו לומר שזה בהמה. מי גילה לנו מה זה? מי אמר שחגיגה זה בהמה? זה שהתורה אמרה, ולא ילין חלם חגי עד בוקר. ולא ילין חלם חגי. חלם של החגיגה, תקטיר אותו בלעד, אל תשאיר אותו על הלילה. חלם יש רק לבהמה, אין לה עוף. אז מה זה ולא ילין חלם חגי? אז מוכרח שחגיגה זה בהמה. והתורה הסמיכה, לא יראו פני ריקם, זאת אומרת, גם עולה וגם חגיגה. אז זאת אומרת שכמו שהחגיגה זה בהמה, אז גם העולה זה בהמה. זה דבר ראשון. טוב, שאלה שנייה אומרת הגמרא, אחרי שאני יודע שהקורבן ראייה זה בהמה, מי אמר אבל שאני צריך להביא עולת ראייה? עולה כולה כליל. אז אני מביא עולה שכולה כליל וחגיגה שגם אני אוכל מזה. מי אמר? אולי אני אביא שני קורבנות חגיגה. כאילו, שמשניהם אני אוכל. אולי זה מה שהתורה מתכוונת ולא יראו פני ריקם. אז על זה אומרת הגמרא, לא. היות והתורה אמרה שאתה מקבל חגיגה, אז כמו שהקורבן שאתה אוכל, הקורבן חגיגה זה ראוי לך, אז כאילו זה ראוי שאתה נהנה ממנו, אז כך גם הקורבן שהתורה ציוותה אותך להביא, קורבן עולה, ראייה, אז זה שהמזבח אוכל, כמו שאתה אוכל, אז תדע גם כן, כביכול, לקדוש ברוך הוא.
זה המזבח שהוא אוכל. אם אתה תביא קורבן עוד חגיגה, עוד שלמים, שאתה אוכל את רוב הקורבן, מה עשית בזה? וכן בדין, עוד סברה, שלא יהיה שולחנך מלא ושולחן רבך ריקה. אם אני אביא שני קורבנות שהם שלמים, אז זאת אומרת יוצא שהמזבח הורק, אין כלום על המזבח. אני מביא לעצמי, אני דואג לשני כבשים, ועל המזבח זרקתי איזה חתיכה מחלב, או זה לא, לא מסתבר. אז שלא יהיה שולחנך מלא ושולחן רבך ריקה. אז לכאורה, מכאן משמע, מהסברה הזאת שאני אומר שלא יהיה שולחנך מלא ושולחן רבך ריקן, משמע שכל פעם שאתה בא, אז אתה צריך להביא קורבן. אז זה ראייה לכאורה לריש לקיש. דוחה הגמרא גם את זה. אמר ל... בעיקר הרגל. לא, זה גם כן, רק ביום טוב ראשון. אבל בשאר הימים אין לי שום חובה. אני יכול לבוא ואני לא חייב להביא. אתה יודע, בעמי שאין לו מה יפה. מה? בעמי שאין לו. שלא יעלה? לא יעלה. תשמעות ראייה. לא, זה כבר... זה לא... נראות בלי קורבן כאי אפשר. הגמרא אומרת... תשמעות בפסחים מביאים את זה. תביא גמרא עושה לפסחים. הגמרא אומרת, סופרת על רבי יהודה שהיה בנציבין. ורבי יהודה... היה איזה גוי אחד שאמר לו, בא אליו להתפאר, אמר לו, תראה, אני עולה לחג בפסח, אני מתחפש, לובש טריימר, שם ציציות, מעיד כמו של אלה שבמאה שערים, ואני מגיע לשם, מקבל קורבן פסח. תראה איך אני עובד על כולם? ככה, הוא מספר לו לרבי יהודה בן בטרה. אז הוא אמר לו, רבי יהודה בן בטרה, תגיד לי, ממה הם נתנו לך לאכול? אז הוא אמר לו, מה, נתנו לי מהבשר. אמר לו, תגיד לי, מהעלייה נתנו לך? אמר לו, לא. אמר לו, אז תראה, אתה צחקת עליהם, הם צחקו עליך. הם לא נתנו לך, מהחלק הכי משובח מהעלייה הם לא נתנו לך. אם אתה רוצה באמת להראות שאתה צוחק עליהם או לא, תעלה פעם הבאה לירושלים בפסח, תגיד להם, מה אתם עובדים עליי? אני משלם כמוכם, תנו לי מהעלייה. מהעלייה לא מקבלים בכלל, שורפים את זה. הוא עלה לירושלים, הגיע שם, שילם כמו כולם, כשחילקו את הזה, אז אומר להם, רגע, רגע, אתם לעצמכם אתם לוקחים את הזה, תביאו לי מהעלייה. בכוח, הרב ראו שהוא גוי. וקטלו, הרגו אותו. שלחו לי לרבי יהודה בן בטרה. שלום לך רבי יהודה בן בטרה, שלום לך רבי יהודה בן בטרה. שאתה בנציבין, ומצודתך פרוסה בירושלים. אומרים התוספות שם, רגע, רבי יהודה בן בטרה, למה לא עלית לרגל? יש לך מצווה גם כן לעלות. אומרים התוספות, יש לומר שלא היה לו קרקע, או זקן היה, שלא יכול ללכת ברגליו, שאז הוא פטור מראייה. לא כתוב כאן שהוא... רבי יהודה בן בטרה. אבל מגיע בן חרש היה... כן, אבל גם כן, התרפא. לא, אז תספות אומרים שלא היה לו קרקע. מי שאין לו קרקע, אז הוא לא חייב במצוות ראייה. מי שאין לו קרקע, כן. מי שאין לו קרקע. זאת אומרת, מי שלא קנה בית, אז הוא לא חייב במצוות ראייה. לגבי השאלה שלי, שאלתי השנייה. מה השאלה בעלי? לגבי הראשון היא נאמרה, כאילו זה מה שאמרנו, מה השאלה פה? אתה שואל שאלה מצוינת, את השאלה שלך שואל רבי עקיבא איגר. מה ריש לקיש חידש בשאלה השנייה שלא שמענו את זה בשאלה הראשונה? שאלה מצוינת. ובשביל זה, כשהסברתי, אז אני אמרתי שהסברה שהגמרא אמרה בסוף, וכן בדין, שלא יהיה שולחנך מלא ושולחן רבך ריקן. את הסברה הזאת, בברייתא השנייה שמענו את זה, לא בברייתא הראשונה. הסברה הזאת היא שזה לא מסתבר שאתה, השולחן שלך יהיה מלא. איך הרב עובדיה אומר, לבלע, משפחת הבלעי, הוא מבלע. והשולחן של הרב, כאילו המזבח, הוא ריק. זה לא מסתבר. זה הברייתא אמרה בברייתא השנייה, בברייתא הראשונה, לא שמענו את הסברה הזאת. אז אם ככה, שיש לי סברה כזאת שלא יהיה שולחנך מלא ושולחן רבך ריקן,
אז מה ההבדל בין היום הראשון לשאר הימים? אז מסתבר, כמו שריש לקיש אומר, שכל פעם שאתה בא, אתה צריך להביא קורבן. אמר לו רבי יוחנן, לא. היות ואני לומד את זה מחגיגה, אז אני יכול להגיד שכל הסברה הזאת היא נאמרה רק על היום הראשון, אבל לא על שאר הימים. שאר הימים, אין לי פסוק שמחייב אותי. זאת השאלה הנכונה מה ששאלת. טוב, נמשיך לדבר על זה שבוע הבא.